שמירה לא טוב, אנחנו רוצים לשמוע. שלום לכולם. אני הולך להציג לכם עבודה שנעשית אצלנו במחלקה כבר קרוב ל3 שנים. התחלנו להציג אותה בכנס באילת לפני 2 והמשכנו לעבוד עליה. המצגת שאתם רואים פה היא באנגלית מכיוון שהיא הוצגה בכנס האירופאי האורולוגי בברצלונה. העבודה מדברת על תוכנית הדרכה, מערך הדרכה, שקט, מערך הדרכה לחולים שנושאים תומכן עם חוט. קצת רקע, כמו שאתם יודעים, סטנטים מוכנסים לאחר ניתוחים אנדוסקופיים על מנת למנוע חסימה. קיימות אחרי הניתוח בצקות, פירורי אבנים, דימומים, וחולה בדרך כלל אחרי רוטוסקופיה יוצא עם סטנט, שבאופן מסורתי הוא היה מוצא 5 עד 7 ימים בציסטוסקופיה. בשלב בהתפתחות של העניין התחילו להוציא חולים עם סטנטים עם חוט כדי למנוע מהחולים האלו להגיע לציסטוסקופיה. בעבר הם היו מגיעים לציסטוסקופיה ואז הם מוצאים להם את הסטנט. היו יוצאים חולים עם חוט וסטנט כדי למנוע ביקורת דרך ציסטוסקופיה והוצאת הסטנט. למרות זאת, החולים היו מגיעים לבית החולים או למרפאה או לחדר הטיפולים, ורופא היה מוציא להם את הסטנט. ואז אצלנו במחלקה קרה משהו נחמד. חולה צעירה יצאה עם סטנט עם חוט והתקשרה אחרי יומיים ואמרה, ראיתי חוט ומשכתי אותו. ואז פרופסור גרינשטיין שהיה קודם אמר, אם היא מסוגלת להוציא את החוט לבד, אז אולי אנחנו יכולים לעשות את ההדרכה דרך הטלפון על מנת שתוציא את החוט. ובאמת ב3 שנים האחרונות אצלנו במחלקה חולים יוצאים הביתה עם סטנט וחוט. אנחנו מתאמים להם יום שהם מתקשרים אלינו, משהו כמו 5 עד 7 ימים, ואנחנו מדריכים אותם טלפונית להוציא את החוט. וכמו שאתם מבינים, הגישה הזאת חוסכת הרבה מאוד זמן למטופל להגיע למרפאה, גם זמן, גם משאבים, גם כסף. ולמרות זאת, אנחנו ראינו, ואני בטח מניח שאתם יודעים, שהסטנט זה לא חוויה כל כך מענגת, וגם כשהחולים מוציאים את הסטנט דרך הטלפון, זה גורם להם הרבה מאוד פחדים, הרבה מאוד חרדה, הרבה מאוד אי נוחות. הם לא רוצים לעשות את זה, הם נכשלים באמצע, וחשבנו איך אנחנו יכולים לעשות את זה קצת יותר טוב וקצת יותר נוח לחולים שלנו. אז באמת המטרה של המיני מחקר הזה הייתה להעריך את כל הנושא הזה של הוצאה בטיחותית, איך היא יכולה לעשות בצורה יותר נוחה, עם שיתוף פעולה יותר נכון של החולה, דרך הדרכה טלפונית, לעמוד את כל הקטע הזה שבין המקום שהחולים יוצאים מהאשפוז עד היום שהם צריכים להוציא, לזהות את הסימנים והסימפטומים, לעזור להם להתמודד עם הסימנים והסימפטומים, להכיר אותם, לשלוט בהם, לדעת למה הם שייכים, וכמובן להעריך כמה זה חוסך זמן ומשאבים. אני רוצה קצת לציין, אנחנו חיים בסיעוד, אין כל כך הרבה הדרכה דרך טלפון. זה משהו יחסית שהוא חדשני. אני חייב להגיד לכם שהייתי באירופה ואנשים די נדהמו מהסיפור הזה שעושים דבר כזה דרך הטלפון. יותר מזה, ארצות שהן לא כמו הארץ, באוסטרליה נגיד למשל, נשאלה אליי אחות ואמרה אם הייתה יכולה לדבר עם החולה דרך הטלפון ולהדריך אותה, זה היה חוסך לה להגיע במשך כמו 4-5 שעות עד לקליניקה. ובכן, קצת על מערך המחקר. 2 קבוצות עיקריות, אני קצת אסביר. 2 קבוצות עיקריות, כל קבוצה 80 חולים. הקבוצה הראשונה זאת הקבוצה, לצורך העניין של ה-control group, זאת הקבוצה הראשונה. החולים היוצאים אחרי ניתוחים נותנים להם מכתב שחרור
והיינו אומרים להם, תתקשרו ביום הזה והזה, להוציא את התומכן דרך הדרכה טלפונית, בלי שום הסבר, בלי שום תוספת. הקבוצה השנייה הייתה משהו שקצת יותר גדול. התחלנו במה שהצגנו לפני שנתיים, בלתת להם איזשהו דף שמסביר מה זה הסטנד, מה הוא עושה, מה תופעות הלוואי שלו, וליווינו אותם במהלך הימים האלו. אמרנו להם שהם יכולים להתקשר למחלקה אם יש איזושהי בעיה, וההדרכה הטלפונית עברה מרופא לאחיות. זאת אומרת, אנחנו לקחנו לידיים שלנו להדריך את החולה או את החולות בהוצאת הסטנד. המערך מחקר היה פרוספקטיבי, מבט לאחור על החולים שלא בדקנו אותם, השוואתי, עוקבי, כמובן שהייתה פה תוכנית הדרכה, הנחיות ברורות, כתובות, עם מה החולים יהיו בבית, וכמובן הדרכה דרך הטלפון. קצת באמת על ההתערבות הסעודית, אנחנו מדברים על גיידליין שכללו מה זה הסטנט הזה, מה הוא יודע לעשות, מה המטרה שלו, איך הוא ישפיע על החולים האלו מבחינת ה-ADL, כן לקיים יחסי מין, לא לקיים יחסי מין, כל הנושא של body image, דימוי גוף, איך להתייחס לדבר הזה שצץ לך בין הרגליים, איך זה ישפיע על הביטחון העצמי, קצת דיבור על הדברים האלו היה מאוד מאוד חשוב, איך להתמודד עם כל הסימפטומים. כולנו יודעים שהסטנטים יודעים לעשות דימום, יודעים לעשות סימנים איריטטיביים, השתנה מרובה, כאבים, כמובן מה קורה בעליית חום. מאוד הלכנו על פי התיאוריה של סימנים וסימפטומים. כשחולה יודע לזהות את הסימנים והסימפטומים, הוא יודע מה לשייך למה, הרבה יותר קל לו להתמודד עם העניין הזה בבית, לזהות מה קשור ומה לא קשור, מה מצריך אותו להגיע למיון, מה מצריך אותו להתקשר למחלקה ואיך להתמודד, וכמובן להגיד להם תתקשרו אלינו ביום הזה והזה, ואנחנו נדריך אתכם איך להוציא את זה. אוקיי, אז שוב, זה קצת חזרה, חולים הודרכו. אני רק רוצה לציין שבאמת ההדרכה בטלפון, אני לא יודע, כל מי שהיה פה קצת בקווי מצוקה ומענה דרך הטלפון, זה להיות עם המטופל, להקשיב לו, ללכת איתו צעד בצעד, להרגיע אותו. זאת לא פעולה פשוטה שיכול צריך למשוך לעצמו את הסטנד. כמובן לתת למטופל לגיטימציה, לסרב בכל זמן, להגיד לו, אתה לא מצליח, אוקיי, זה בסדר, אני איתך, אתה יכול לבוא למחלקה, אני אוציא לך את זה במחלקה. וכמובן, אחרי ההוצאה לשאול אותנו, איך היה לך? ואז הוא אומר, אם הוא הצליח, הוא אומר, היה נפלא. כמו שאתם רואים, אחוזי הצלחה לא רעים בכלל, 91% הצליחו לעשות את זה, הם ציינו שהתהליך היה יחסית קל, הביעו שביעות רצון, אתם יודעים, הם מחכים לזה כל כך הרבה זמן, ואז שהם מושכים וזה יוצא, אז זה על הכיפק. 7 חולים שהם 6% סירבו להוציא את הסטנד, וכמו שאתם יכולים להניח, רוב החולים שמסרבים ויש להם בעיה עם זה, זה הגברים הצעירים. שמה לעשות, אנחנו מפחדים, והדבר הזה בין הרגליים הוא חשוב לנו. 3% מהחולים נקרא להם אחות. והם היו צריכים להגיע לביצוע ציסטוסקופיה. אוקיי, קצת שתראו, ההבדל בין שתי הקבוצות, אין הרבה הבדלים בגיל, הגיל הוא יחסית דומה, היחס כמובן בין גברים לנשים, הרבה יותר גברים מנשים, הצד של האבן, אתם רואים שהוא די זהה, יש פה את הערכים של ה-P-value, האינדיקציה לניתוח הרוב אבנים, גודל האבן 9 מילימטר, זו רוטוסקופיות אנחנו מדברים, זמן הניתוח דומה, stone free, complication ו-hospital days. כלומר, סך הכל אתם רואים שאין שינוי בשתי הקבוצות. קצת הסיבוכים, זאת טבלה שלא מראה הרבה שינויים בין החולים שקיבלו את ההדרכה לבין החולים שלא קיבלו הדרכה. יותר סימנים איריטטיביים כמו UTI, דיסוריה ואמרג'נסי. אתם יכולים לראות שדווקא זה מפליא, שדווקא כשהחולה מוציא לעצמו תחת הדרכה, הוא סובל יותר מדיסוריה. זאת לא כל כך טבלה שאנחנו קצת הופתענו. מה שכן חשוב זה זה.
חולים שמקבלים הדרכה ותמיכה סביב כל העניין, יש להם הצלחה הרבה יותר גדולה, ושוב אני מזכיר, ההבדל בין הסטאדי גרופ לקונטרול גרופ, שהסטאדי גרופ זה חולים שקיבלו מעטפת של הדרכה, וליווינו אותם. הם הרבה יותר הצליחו, 95% 81%, הרבה פחות חרדה בביצוע המשיכה, הרבה פחות דיסקומפורט, הערכה עצמית הרבה יותר גבוהה, 81 לעומת 50, חזרה לחיי מין מהר יותר, וסך הכל שביעות רצון 98% לעומת 73, שה-P-value המובהקות היא יחסית גבוהה. בסך הכל, כמו שאתם רואים, מחנכים אותנו להדרכה, הדרכה משתלמת, להיות עם החולה. השיטה היא שיטה בטוחה, שיטה נוחה, נותנת למטופל יכולת על שליטה על סימפטומים, יכולת לשלוט במצב, נותנת לו להיות יותר מודע למצבו, מצמצמת את כל החלקים הלא נוחים, מעלה ערך עצמי, וכמובן חוסכת הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד משאבים והרבה מאוד כסף. רצינו להראות לכם איזה סרטון, אבל קצת פורנוגרפיה, אבל הוא לא עולה, אני מצטער, לא, הוא לא עולה. פה אתם יכולים לראות איך החולה פשוט מוציא את זה. תודה רבה. אלון, זה נכון, זאת עבודה שהוצגה לפני שנתיים. אנחנו בוועדה המקצועית קיבלנו אותה כי היא באמת מזכירה לנו את התיאוריה של אורם שמדברת על עצמאות, שליטה, כמו שאנחנו לומדים חולים בקטטליזציה. זאת גישה לדעתי שכל בית חולים צריך לאמץ אותה, ולכן גם קיבלנו אותה. תודה אלון. כן. לא, זה לא לוקח 20 דקות. בדרך כלל, מי שעושה את זה זה אני. החולים מתקשרים לאורך כל השבוע. כלומר, אם חולים מנותחים ביום שני, אז הוא יתקשר ביום ראשון אחרי זה. החולים מתקשרים. אני חושב שיש לנו באג שאין לנו מספיק מעקב אחרי החולים האלו, אבל החולים מתקשרים בכל ימות השבוע. אם אני נמצא, אני עושה את זה. אם אני לא נמצא, יש מספיק אחיות בחירות שיודעות את הטכניקה, עושות את זה. נכון, זה להפסיק את העבודה, זה ריאלי מאוד. זה הולך, אני אומר לך, עניין הלב, זה הולך מצוין. אנחנו מפסיקים את העבודה, אם המטופל 5, זה לא לוקח הרבה. יש חולים שהם באמת לוקח להם יותר זמן. אם המטופל יצא זה, אומרים לה בטלפון, תוריד את הזה, לאט, אנחנו איתך, אנחנו מלווים את החולים. זה הולך לא רע בכלל. שזה לוקח? יש חולים שנעצרים יותר ויש חולים שהולך להם יותר קל, אבל זה משהו כמו 5 עד 10 דקות. חוץ מזה שהרבה לפעמים אני פשוט נמצא עם החולה. אני אומר לו תלך לשירותים, תוריד את זה, צעד בצעד, תוריד את המכנסיים, תוריד את לאט. מה זה? נוגדי כאבים מאחרי, אנחנו עושים על הסימוכים של אחרי, נוגדי כאבים, אם יהיה לך דימום, תיקח את זה. כן, תודה. תודה רבה לאלון. אני מתכוונת לפתוח את המושב השלישי. המושב השלישי הוא בעצם יציג לפנינו, רבותיי, אני מבקשת בבקשה שקט. המושב השלישי יציג לפנינו נושא כאוב של טעויות בארץ ובעולם. מטרת הנושא הזה היום בעצם ללמוד איך לא לטעות. אז בבקשה נקבל את המשפטנית, מנהלת בית הספר האקדמי לסיעוד מרכז רפואי וולפסון, את הגברת סימה אזולאי, בבקשה. צהריים טובים, קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי, למדתי פה הרבה, ואני חושבת שלאור הדברים המדהימים לפחות שאני שמעתי בחלק שקדם לי, יש משמעות רבה באמת קצת להסתכל על ההיבט המשפטי, מאחר ואתם בסיעוד האורולוגי, כל נושא של התקדמות הטכנולוגיה, כל נושא של העצמת האחות ותפקידה,
יש חלקים שהם בעצם מאוד ייחודיים, חלקים שהם עצמאיים, ואני אעשה איזושהי סקירה קצרה, כי בעצם גם במסגרת המהות של התפקיד שלנו כאחיות, וגם בקשר החשוב שלנו מול הרופאים, יש נקודות שחשוב לדעת, ואולי טיפה חומר למחשבה, גם לאור הדברים היפים שאני שמעתי פה. בהתייחס לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו והקשר שלו על השפעת הרשלנות הרפואית, בעצם אנחנו רואים שבשנת 92 חלק מזכויות החולה עלו למעמד חוקתי על חוקי בהיותם כלולות בחוק יסוד. רק בסוגריים, חוקי יסוד הם מספר חוקי יסוד שיש לנו במדינה, אין לנו חוקה, אבל חוקי יסוד בעצם מגדירים את הערכים המרכזיים שלנו בחברה הישראלית, ואחד מהם זה כבוד האדם וחירותו. בסעיף 5 לחוק היסוד בעצם נאמר שכל אדם זכאי לפרטיות ולצנעת חייו, שבעצם זה ההגנה על אותו סוד רפואי שיש למטופל. והנושא הזה של פרטיות החולה היא חשובה, היא במעמד, כמו שאמרתי, חוקתי, ובאמת רק במקרים מאוד יוצאי דופן שבית המשפט חושש שבעצם הפגיעה בזולת או הפגיעה באינטרס הציבורי היא גוברת על הפרטיות, רק אז בעצם הגנת הפרטיות יכולה להיפגע. אבל זה באמת במקרים מאוד נדירים. הזכות להסכמה מדעת כלולה בעצם גם בסעיף 5 בחוק היסוד כבוד האדם, שאין נכנסים לרשות היחיד של אדם שלו בהסכמתו, ובעצם שמירת כבוד האדם מחייבת את שיתופו בהחלטות על גורלו, וכל ההדרכות וכל הדברים היפים שאנחנו שומעים פה, זה בעצם שותפות מלאה של המטופל בטיפול, להסכמה, תוך מתן כבוד על הסירוב, כמו שאמר אלון, שהוא יכול גם לסרב בחלק הזה. וכל הנושא הזה בעצם אפשר את פיתוח של ההלכה שנקראת הלכת ההסכמה מדעת, שנוגעת לזכויות האדם ולאוטונומיה של האדם על גופו. הגנת החיים והגוף פירושם בהקשר שנוגע לתחום הרשלנות הרפואית, זה החמרת הפיקוח על הרפואה וכניסת בית המשפט לפרטים הרפואיים. הבסיס המשפטי לזכותו של הנפגע לפיצוי בגין נזק או פגיעה שסבל משירותי הרפואה מצויה לרוב בעוולת הרשלנות שמתוארת בסעיף 35 לפקודת הנזיקין. התקיפה הרפואית, כלומר כניסה לרשות היחיד שלא בהסכמתו והפרת חובה חקוקה, זה בעצם בשל הפרת הוראות חוק זכויות החולה משנת 96. בעצם בכל מקרה, בכל פרשה של טיפול רפואי שניתן לחולה, בית המשפט בוחן את אותן נסיבות מיוחדות. השאלה בעצם שעומדת בפני בית המשפט, האם אותה התנהגות של איש צוות רפואי מהווה בעצם רשלנות. ומבחן שמעמיד בית המשפט הוא מבחן אובייקטיבי, שבעצם הוא מנסה לבחון האם ההתנהגות הרפואית שגרמה לאותו נזק בעצם נמצאה כבלתי סבירה מבחינת בית המשפט. יש כמה מושגים שבית המשפט עוסק בהם. יש מה שנקרא מבחן הרופא הסביר ומבחן החולה הסביר. דרך הטיפול שננקטת וכל מה שאתם מגדירים לעצמכם כדרך טיפול מקובלת בעולם בסיעוד האורולוגי, זה נחשב מבחינת בית המשפט פרקטיקה מקובלת, כי היא הוכיחה במקרים רבים שבדרך הזו לא נגרם נזק והיא אף מועילה לחולה. הפרקטיקה שמקובלת ברפואה היא בעלת משקל מכריע, והמבחן הוא מבחן הרופא הסביר שנמצא במצב דומה. כלומר, רופא שנהג מה שנקרא בפרקטיקה מקובלת, בעצם הוא מוגן מבחינת בית המשפט. יסוד ההתרשלות בעצם מבוסס על עיקרון של סבירות. כלומר, שהוא שואל בעצם, באילו אמצעים צריך לנקוט כדי להבטיח את שלומו של הניזוק, זה שאלה אחת, אבל בעצם האמצעים שהיה צריך לנקוט באותן נסיבות, הם צריכים להיות אמצעים שמטפל סביר היה נוקט באותן נסיבות העניין. ויש פסק דין שאחות הזליפה טיפות עיניים למנוח לניאדו משה ז"ל, ובתוך כדי הפעולה של הזלפת העיניים היא סרטה את עינו השמאלית. הופיע למטופל אודם רב שמלווה בכאבים. באותו בית חולים הוא עבר לניתוח דחוף, לצערו הוא איבד את מאור עיניו, ומה שעצוב היה באותו סיפור של המנוח, שבעצם הוא גם היה עיוור בעין הימנית, גם
קודם לכן, כך שבעצם הוא התעוור. התובע תבע את האחות, המנוח תבע את האחות, שבעצם היא חרגה מסטנדרט הזהירות שמצופה מאחות. כלומר, שאחות מזליפה טיפות עיניים, יש איזה סטנדרט זהירות שמחייב אותה לפעול. אבל הוא לא הצליח להוכיח את זה, משום שבבית המשפט הוכח שהנתבעת נקטה בפרוצדורה שהייתה ננקטת על ידי האחות הסבירה, ובעצם לא אותה תנועה שהיא עשתה יכלה לגרום לאותו נזק, והסתבר בעצם שלחולה היה דימום, היה לחץ תוך עיני, כלומר זה לא היו אותם נסיבות, ובעצם היא הייתה צריכה להוכיח שכשהיא הזליפה את אותם טיפות עיניים, היא עשתה את זה מה שנקרא בפרקטיקה מקובלת. יש גם מה שנקרא מבחן החולה הסביר, וזה גם מתייחס לכל הנושא מי זה המטופל הזה שעומד מולכם. מבחן החולה הסביר אומץ לראשונה בפסק דין רייבי, ובעצם היה שם מקרה שחולה חתם על הסכמה לניתוח לאיחוי חוליות בגבו, לזה הוא הסכים בלבד, אבל תוך כדי הניתוח החליט הרופא בהתאם לממצאים שהוא ראה באותו רגע במהלך הניתוח, והוא החליט להסיר צלקת דבוקה בין השרירים